שבוע טוב, טקטו תפילות, מאוד מאוחר היום. יש לנו גם ברוך השם התרגשות גדולה למרים ולי. אנחנו מחתנים בן בעזרת השם מחר. זה חתונת קורונה בחסות עיריית ירושלים, זה לא פשוט. יש כל מיני מורכבויות ועניינים, מקווים שהכל ילך בסדר. זהו, אז ההתרגשות רבה. זה הבן הראשון שאנחנו מחתנים, הוא לא הראשון ברשימה, אבל הוא לא הבכור. זהו, אבל אני זהו, אני לא יודע, גם מחר יש שיעור, בעזרת השם בערב, אבל היום הנה אנחנו פה, מאוד מאוחר. טוב, נאמר את התפילה הזאת, היא קצת ארוכה. מפתיעה כרגיל. אל אחד, יחיד ומיוחד. הרי שכינה שהיא תלמוד תורה כנגד כולם, שתורה זה הקדוש ברוך הוא, תפארת. שכינה, תלמוד שלו. ולפי שהיא עומדת לנגדו, שנאמר בו, אעשה לו עזר כנגדו, העמידוה כנגד כולם. במה היא תלמוד? אלא בלמד שהיא בינה. מגדל הפורח באוויר. וזה מגדל דוד. ולפי שבית המקדש בסוד זה נבנה, נאמר בו כמגדל דוד צברך. ותורה משם יוצאה, דכתיב כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים. וזה מגדל הפורח באוויר, שהיא אווירה של ארץ ישראל, שבו מתפשט אור מן השכינה. ולפיכך אווירה דארץ ישראל המחכים בחוכמת שלמה, שנאמר בה עוד לימד דעת את העם, ומגדל זה פורח באותו אוויר ודאי, לימד דעת את העם, ולמד זאת מאיכן באה לה, אלא מצד המלך. וסוד זה לימד דעת, בזמן שהוא נסתלק, למד זאת לא נמצאת בבית המקדש, וכן התורה נשלקחה מישראל, או שכינה צובחת לגבי בעלה. אנהגך אביך אל בית אמי תלמדני. בית אמי דייקה, זה בית המקדש, תלמדני פירושו תיתן בי למד זאת. ובמה מנהגת לו, אלא בייחוד דקריאת שמה, שנאמר בו, הוא ינהגנו על מות, עם העילה, הוא ודאי, שהיא מייחדת אותם בייחוד שלך, ובכל יום ויום ייחוד זה מתגלה לגבה, עד שנשלמים ימים שצריכים כן, והכל נתקן בייחוד שלך. ובואו כל העולמים, הרי לייחודך אנו מקווים באמת, גלה לנו אמיתת ייחודיך, אדוני אל תאחר, שאותך קיוויתי אדוני. סודות רבים וקשורים בעיקר ללמד, אז אפשר להגיד שהתפילה הזאת היא בצורה של, היא מדברת על למד, על האות למד. מצד שני היא גם קושרת אותנו לדברים שדיברנו ממש בתפילות האחרונות שוב ושוב על קריאת שמע, והנה הפתעה אפילו בדבר הזה, הביטוי תלמוד תורה יש בו גם זיווג, יש בו גם עניין של ייחוד קודשה וריחוש שכינתה, כמו שנראה פה. אל אחד יחיד ומיוחד, הרי שכינה, ואנחנו כבר יודעים שזה שם קוד לנוקבה, למלכות, לכנסת ישראל, אותה בחינה אלוקית, מידה אלוקית שמתגלה בצורה נקבית ושהיא קשורה מאוד מאוד לנו, היא השורש שלנו, של עם ישראל. הרי שכינה שהיא תלמוד תורה כנגד כולם. איך זה מסתדר? שתורה זה הקדוש ברוך הוא, תפארת, כי תורה היא בתפארת, זה ידוע, והתפארת היא בחינת קודשה בריחו. כשאנחנו מדברים על ייחוד קודשה בריחו שכינתה, במובן הכי כללי אנחנו מדברים על, על, על החיבור של הקדוש ברוך הוא עם כנסת ישראל, אבל כש... יורדים לרמת הקבלה, אז זה נהיה משהו מאוד מאוד ספציפי. קודשא בריחו זה בחינת הוו של שם, זה התפארת. שכינתה זה ההי של שם, ההי האחרונה, שהיא המלכות. והם צריכים להתחבר ביחד. הם מתחברים ביחד על ידי יודקה, על ידי הערה של השלוש השונות. כמו שדיברנו בשורים האחרונים. וואלה, אתם מתחילים להיות כבר קצת מקובלים, מומחים למינוחים האלה כבר נראה לי, מי שעוקב אחרינו. אז שכינה זה תלמוד שלו, זהו, אז התורה, מה זה תלמוד תורה? תורה זה הקדוש ברוך הוא, זה קודש ברוך הוא, זה תפארת, שכינה
המלכות זה תלמוד שלו, תלמוד תורה. נרחיב קצת. יש כמובן בחינה גם של, כשהוא מדבר, תלמוד שלו זה מה שאנחנו לומדים את התורה באיזשהו מקום, בצורה הכי מופשטת. אז זה הגיוני שזה בא מצד המלכות, שהיא קשורה אלינו, ואנחנו לומדים אותו, את התורה, את התפארת. אבל אפשר גם להגיד בצורה כזאת, שתורה זה תורה שבכתב, ותלמוד זה התלמוד, זה התורה שבעל פה. וגם זה מכוון, כן? אנחנו יודעים שוו קיי זה באמת תורה שבכתב ותורה שבעל פה, שגם אותם צריך לחבר. מלכות פה תורה שבעל פה קרנן לה, ככה אומר פתח אליהו, ההקדמה לתיקוני הזוהר. אז מכל הבחינות האלה, זה התלמוד זה המלכות והתורה זה התפארת, אז תלמוד תורה, חיבור תפארת ומלכות. ולפי שהיא עומדת לנגדו שנאמר בו עשה לו עזר כנגדו, שנאמר באדם וחווה, אבל שהם כמובן מייצגים את החיבור של זכר ונקבה, ושם נאמר העניין של כנגדו, אז תראו איזה חיבור מדהים, זה תלמוד תורה כנגד כולם. התלמוד תורה כנגד כולם, התלמוד, הבחינה הנקבית היא כנגד כולם, כלומר כנגדו. כנגד כולם, כנגד כל הספירות, אמרנו עוד פעם, שיש עניין של לחבר את הספירה האחרונה, את המלכות עם הספירות, עם כל הספירות שמעליה, אז זה כנגד כולם. הם ידוע כנגד כולם, במה היא תלמוד, זהו, עכשיו. שואל פה רמח"ל, במה היא תלמוד? אלא בלמד. אז עכשיו אנחנו באמת מתחברים למילה למד שמופיעה גם במילה תלמוד, וכמובן אנחנו שמים לב פתאום שהאות למד היא השורש של למד. אז יש קשר בין לימוד ללמד, לאות למד. מה העניין? אז זה עניין של בינה, שהיא הבינה. מגדל הפורח באוויר, תראו המילה מגדל נגמרת בלמד, יש בה גם את המילה למד, חוץ מהגימל שיש פה גם, אבל יש פה למד מם ודלד, למד מם ודלד וגימל זה מגדל, המילה מגדל מסתיימת בלמד, מגדל הוא גבוה, האות למד היא גבוהה, היא הכי גבוהה מכל האותיות, מה זה החריגה הזאת של למד שהיא חורגת כלפי מעלה פתאום, מין שפיט כזה שעולה למעלה. אז אנחנו דיברנו בדיוק בשיעור האחרון על הדבר הזה, על בתפילה האחרונה, שספירת הבינה, שהיא התחתונה בשלוש ראשונות, או שמה דיברנו על זה בעצם בקלח, אני כבר מתבלבל, נראה לי שיותר בקלח, הבינה היא, אבל גם פה מן הסתם, הבינה היא הספירה שהיא בעצם... רק שנייה, אני רוצה להשתיק פה את ה... דינדונים, זהו. השכינה היא הבינה, סליחה, היא התחתונה שבה שלוש השונות, ולכן היא הכי קרובה אלינו מהבחינות שלה שמעל העולם הזה, ולכן היא נקראת מגדל הפורח באוויר, ולכן גם האות למד היא גבוהה, וגם לכן הלימוד בא ממנה. נדמה לי שכתוב באותיות, כשדורשים את האותיות, אפילו בגמרא הבבלית, אם אני לא טועה, מסכת שבת, אז שכתוב על האות למד, כתוב למד בינה. נכון? או זה א' בינה? לא, אולי זה א' בינה. טוב, אז אני לא זוכר בדיוק, אבל בכל אופן, הלמד, לפחות הצורה שלה, מרמזת לעניין של הבינה, שהיא מעל העולם, כמו איזה מגדל באמת. מצד שני הוא בכל אופן בעולם, אז יש את האפשרות לגשת. מקווה שהקלטה בסדר היום. יש לי איזה חשש. מקווה שזה יקלט ההקלטה הזאת. טוב. זהו, וזה מגדל, שהיא בינה, מגדל הפורח באוויר. עוד עניין, מגדל הפורח באוויר... זה קשור גם לעניין של נדרים. נדרים נקראים מגדל פורח באוויר. והנדרים הם גם כן, ידוע שזה מהבינה. שבועות הם קשורים לתפארת, והנדר קשור לבינה. חיי המלך. אז הבינה היא בעצם מעל, ובזה שהיא מעל,
הוו-קה, היא ההיא הראשונה של שם, היא בעצם אחראית גם לחיבור של הוו-קה ביחד. וזה מגדל דוד, ולפי שבית המקדש בסוד זה נבנה, נאמר בו כמגדל דוד צברך. ותורה משם יוצאה. אז מעניין, מגדל דוד זה בעצם בית המקדש יוצא לפי זה. זה אחד הכינויים לבית המקדש. ותורה משם יוצאה, דכתיב כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים, וזה מגדל הפורח באוויר. עכשיו נדבר קצת על הסודות של המילה אוויר. המילה אוויר זה אור עם יוד. יש עניין כזה. באמת הדברים הכי רוחניים שיש לנו, האוויר שהוא ודאי רוחני, והאור שהוא עוד יותר רוחני. אוויר זה כמו איזה אור שהתמצק או משהו כזה, בגלל היוד הזה שבתוכו. אז זה שהיא אווירה של ארץ ישראל שבו מתפשט אור מן השכינה, ולפיכך אווירה דארץ ישראל מחכים, ידוע שהאוויר של ארץ ישראל גורם למי שנמצא שם להיות חכם, בחוכמת שלמה. זה בעצם זה קשור למלך שלמה שם, בחוכמתו, שהנחיל משהו לאוויר של ארץ ישראל, שנאמר בה עוד לימד דעת את העם. אז הנה הלמד עוד מופיע שם. ומגדל זה פורח באותו אוויר ודאי, זה לא סתם אוויר, זה אוויר של ארץ ישראל. לימד דעת את העם, ולמד זו מאחן בעלה, אלא מצד המלך. עוד מילה עם למד בתוכה, והיא האמצע של מלך, וסוד זה לימד דעת, בזמן שהוא נסתלק, כלומר שיש חורבן, שאין מלך, שאין משיח, ממלך המקדש חרב, למד זאת לא נמצאת בית המקדש, וכן התורה נשתקחה מישראל, ושכינה צובחת לגבי בעלה, אין הגיחה אביך אל בית אמי תלמדני. אמי זה אמא, זה בינה. תלמדני, מה הוא אומר? בית אמי דייקה זה בית המקדש. תלמדני פירוש תיתן בי למד זאת. ובמה מנהגת לו? והנה עכשיו התכלס של כל התפילה הזאת. חוץ מזה שבתפילה אנחנו מתחננים לקדוש ברוך הוא שיזיז את העניינים, אבל אנחנו גם לומדים דרכה כל מיני הנהגות ועניינים ש... אנחנו יכולים להשתמש בהם, ללמוד, לקבל טעם במצוות, בדברים שאנחנו עושים, ולהבין את המשמעות שלהם, אלא בייחוד לקריאת שמע, שנאמר בו, הוא ינהגנו על מות. לא יודע, השערה שלי, איך קשור קריאת שמע לעל מות, אולי בעניין הזה של מסירת הנפש בקריאת שמע, אז זה עניין של העלמות הזה. והוא, כמו שהסביר פה, זה בחינת הבינה. עם ההילאה, הוא ודאי שהיא מייחדת אותם בייחוד שלך. ובכל יום ויום, ייחוד זה מתגלה לגבה עד שנשלמים ימים שצריכים כן. זה דבר יפה, שמדבר על הייחודים שאנחנו עושים בקריאת שמה, עוד ייחוד ועוד ייחוד ועוד ייחוד. נו, אז מה עם משיח? ומשיח לא בא, מה הולך פה? מתי תבוא הגאולה? ואנחנו לא נושענו, כן? אני חומר של ישעיהו. אלא שיש איזשהו מסה קריטית, יש איזה מספר מסוים של ימים, כאילו שצריכים, של ייחודים. אנחנו עושים יום, יום, יום וערב, יום וערב, יום וערב, אבל זה הכל הולך ונבנה לקראת איזשהו זמן שזהו, שתסתיים המכסה. ככה אני מבין את זה פה. שהיא מייחד אותם בייחוד שלך, ובכל יום ויום ייחוד זה מתגלה לגבה, עד שנשלמים ימים שצריכים כן, והכל נתקן בייחוד שלך. ריבון כל העולמים מראה לייחודך נוקמים באמת, גלנו למידת ייחודיך, אדוני תאחר, שעותך כמית יד עוני. טוב, אני רואה גם אני שקרתי פה, לאט לאט רואים אותי יותר ואתה נמוך. בסדר, מקווה שבכלל השיעור הזה נקלט, בעזרת השם, מי שצופה בנו עכשיו, תודה על הצפייה המאוחרת, ובעזרת השם, אני מקווה שנתראה מחר, או אולי מחרתיים, נראה, שיהיה רק בשמחות, שבוע טוב.